אוקיי, אז היום בסרטון אנחנו ננחש את הרמה של הצבע שיצא לנו. איתי נוחתים, תנחת פה. כן. תנחת פה, ברגוע. איתי תזכור, עושים את האתגר. עושים את האתגר. אל תיקח שום דבר. רגע. למה לקחת? למה לקחת? תוציא. די, נראה לי הכל אפס צ'סט. לא, זה לא. אני מהמר כחול. אל תיקח. אין לנו לוט. אופה, מצאתי. אני אומר ירוק. לא, איתי צבע אחד. קח את הכחול. לא, ממש לא. לא ניחשת את זה. וואי, איזה תירוץ. די, איתי, אתה רוצה לעשות את הסרטון או לא? אני מנחש. חום. לא. אסור לקחת שום דבר. לא. איתי, לא, אתה שובר את החוקים. גם זה בערוץ. איתה, זה לא הערוץ שלך. אני יודע. מצאתי. רגע, כחול. מה אתה אומר? אסור. רציתי להגיד ירוק, אבל... צלם לי את הלוט שלך. צלם את הלוט שלך. רגע. די. בטעות. איתי, אולי תביא לי את המעמוד. סתם, לא רוצה לשבור את החוקים. מה? איתי, אף אחד לא רואה. איתי, לא. כחול, ירוק. ירוק, כחול. בטעות. למה לקחת? כמה XP היה לך? אני אגיד ירוק רק בשביל המינים. לא, ביקשי, נו. אבל יקר, זה אנטי. אתה כן. מישהו נוחת לידי. אין לי סיכוי להרוג את ההתמלאות הזה, אבל... בא לי להרוג. וואו, איזה מגע. שיט. מישהו... מייגאד! משווה, הוא דופק פאמפים מטורפים.
אוקיי, יש פה בן אדם, לא בא לי להרוג אותו. כן, אני יודעת שיש מטרה לעניין. יש לך מטרה שלי, אני אומר ירוק, ירוק, פליז. יש. בטעות הרמתי את המיניס? לא, אל תהרגו. איתה גרוע. איתה יש לו ממות. וואי, איתה עוד שנייה מת. וואי, יצאתי גרוע בטירוף בקרב הזה, אבל עוד שנייה מת. אסור, צ'ארג' מיסטיק, לא מאמין. חבר שלו בא. חייב פעם ואנחנו מסודרים. וואי, תראה. אסור לנו את זה פשוט. בכללי, לא יוצא לנו, איתי, בכללי לא יוצא לנו נשקים כאלה, ודווקא באתגר יוצא לנו, כשאסור לנו להרים את זה. ובכללי אסור לנו להרים שום לוט של בן אדם. צ'ארג' מיתיק, סקאר, ממות מיתיק. לא ממות מיתיק, ממות גדול. חברים, אני יודע שאני גרוע בטירוף. אוי ואבוי. כל הלובי שלידי טריירדים. או שאני גרוע פשוט. אני מניח ששתיים. אל תדאג, הוא הולך. שיט, לא. לפחות אתה עם הקיל, לא, איתי, פליז. 10 שניות, די, תבנה. די, הגרוע, תבנה עוד פעם. הופה. לא. איתי, אבל זה די הגיוני שיצא מיניז או משהו. איך בא לי לקחת פעם, אבל אין לי לוט, הכל לקחו פה, די. אני שורד. מתי אתה חוזר כבר? לא עושה. לא, פתחו את זה כבר. מה? אפילו לא עשיתי את זה, זה פשוט הרג אותי. דרך היציאה. שיט, אני בטעות. טוב. שיט, יש פה בן אדם. הוא צולף בי, אימא'לה. ירוק. תודה. לקחתי גם את המיני, יש. כחול. ירוק. לא, אין אפשר, אין מה.
הרבה, אפילו שאתה לא בונה. קצת. איתי טופ 6, אני עם 0 קילים, 200 קיל אחד. עכשיו אדון יוריד הרבה. נו! איתי, למה? למה? כי אני אמרתי לך סתם שעלתי כך, אתה יודע את זה? מה? אני אומר ירוק, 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 פליז, ירוק. מדקיט, ירוק. מדקיט! ביג שילד אסור. אסור ביג שילד. וואי די, איזה משחק מטורף. אל תדאג, בסדר, אל תדאג. איתי, אל תדאג, לא יקרה מה שקרה לנו, פשוט שמתי את ה-30 שניות האחרונות. אבל אל תדאג, אני אעשה מזה שורט. אפיק צ'סט. אני אומר, סגול, יופי, יופי. טוב, בגלל שלא ניחשתי, לא, אסור לי, לא ניחשתי, אסור לי. כאילו, אמרתי באיחור. אסור. ברח, ברח! די, זה מוריד 5, די, מה יש לך? יורים עליי, די. נוקו. טוב 4, איתה יונו. כן, הוא לא פונש. אנחנו נגד 2. איפה? הרימו אותו, לא מאמין. אני לא מאמין שאנחנו מנצחים ועוד באתגר כזה מוזר. אתה תגיד שהם טריירדים, כמו תמיד. יש להם דגים. שיט, הם דפקו לי סנייפ. הלך המשחק. די, די, די. איתי, אחד. איתי. טופ 2. אם הגעתם עד לכאן, תירשמו לערוץ, כי יעלה עוד הרבה תוכן. ובינתיים ביי.